אבי, התחלתי לקרוא בספר התניא, אבל נראה לי שהתבלבלתי בספר. זה ספר לבני אדם או למלאכים? אם הדרישות שם זה מה שהבנתי, אז אני בקטגוריה נמצא בתהליך, בבקשה, לא להפריע. פה בדיוק ההפתעה, בעל התניא לא מדבר למלאכים, הוא מדבר אליך. עם כל הבלגן שיש לי בפנים, כן, בעל התניא לא מבקש שתהיה מושלם. הוא מתכוון שאתה יכול להיות שייך למידת הבינוני. רגע, בינוני זה כאילו חצי כזה? נשמע ככה, אבל ממש לא. בינוני זה אדם שיש לו מלחמה בפנים, אבל בפועל הוא שולט לגמרי בעצמו. אז הוא לא חותם בכלל? בדיוק, הוא לא חותם בכלל, לא בדיבור, לא במעשה, והוא שולט גם במחשבה. רגע, זה נקרא בינוני? זה נראה צדיק. החידוש של בעל התניא שהוא שונה מצדיק, בזה שהוא לא מואס ברע, אבל הוא שולט עליו. אבל בפנים אני לא משלם. איך כל אחד יכול להיות בינוני, אבי? זה נשמע קשוח. בעל התניא לא דורש שתשנה את הלב, רק תשלוט בהתנהגות שלך, וזה בידיים שלך. אז מה אני צריך לעשות למעשה? אתה צריך לעורר במוח רצון לשלוט על היצר, במחשבה, דיבור ומעשה. איך? אם בא לך למשל תאווה גשמית, למשל לאכול משהו טעים לפני התפילה, אתה מסיח את הדעת ואומר ללב, אני לא רוצה להיות רשע אפילו רגע אחד, אני לא רוצה להיות נפרד מהקדוש ברוך הוא. אתה מקבל אז כוחות מהקדוש ברוך הוא, ואם מישהו זרק לך עקיצה, אל תענה, תבליג, ואתה בדרך למידת הבינוני.